אישה עכשיו עם הכדור, מכבי תל אביב מחפשת נקודות ראשונות במשחק הזה. מוטי דניאל, שוב עמישה עם הכדור עכשיו. יש נקודות לקורן עמישה במהלך הזה, העבירה היא של מספר 5. עבירה ראשונה של אנדריה גרצ'יס. 4-2, לקורן עמישה יכול להשלים 3 במהלך הזה. קינג. מוטי דניאל. הוא מסל 3 ראשון למכבי תל אביב, והוא שייך למוטי דניאל. 12-9. עכשיו וורקמן יורה ל-3. הוא מסל 3 עוקב מן הצד השני של הייבוד וורקמן, שמגיע ל-5 במהלך הזה. 15-9 לזכותה של פזרו. אדלר להשתמש בלבן מרסר. עכשיו קינג זורק ל-3 ופוגע. יש לו מדי פעם את היכולת לגלוע מן... קורן עמישה, נשמר עכשיו חזק מאוד על ידי פיט מיירס. NFL מבצע את החסימה. כדור הולך פנימה לאנקרם, ועכשיו הולך לאיבוד. מתפרצת של סקבוליני פזרו. פיט מיירס עושה את הנקודות יפה מאוד. וורקמן ו... מיירס הובילו את המתפרצת, מיירס סיים אותה והגיע ל-10 נקודות ב-80% הצלחה. יש חלוקת הגנה מלכית. וורקמן שהוא מרכז, מקובל בדרך כלל שמרכז שומר מרכז, למעט מקרים חריגים. פה אנחנו רואים שוורקמן שומר את אנקרם. האיטלקים מעריכים שאנקרם ממנו יבואו רוב הנקודות. החלפות רוטציות בין שלושת השחקנים האלה, גם על מנת לאפשר דקות מנוחה לאריו קוסטה, שגילו המתבגר לא מאפשר לו 40 דקות משחק, וגם לפתור על ידי כך בעיה של עבירות לקראת סוף המשחק. לבן מרסר בינתיים, וזה גם זה תנועה אופיינית, עשה יפה מאוד של לבן, הנה הנקודות הראשונות שלו במשחק. תוצאה 63-62, ועכשיו זמפוליני, והזמפוליני הזה עשה הרבה צרות למכבי תל אביב, סל 3 שלישי שלו, איש כבד, שזורק מצוין מבחוץ, 66-62, עם ברך חבושה וכנראה לא יוכל להמשיך לשחק. וורקמן עם 4 עבירות על הספסל, מניפיקו עם פציעה על הספסל, וג'אמצ'י זורק ופוגע לעוד סל 3. דורון ג'אמצ'י פשוט אדיר מה שנכנס לשחק. 68-65, רק 3 עכשיו לפזרו, וזהו סל 3 רביעי מ4 ניסיונות לדורון ג'אמצ'י. 100% לדורון ג'אמצ'י את הכדורים. ועכשיו ושומר עליו קוסטה הגבוה של סקבוליני. וקורן עמישה יורה עוד 3-1 לזכות מכבי, ומכבי עולה ליתרון, 71-70. וקורן עמישה עם 14 נקודות, עוד 33, 72-72. קרלטון מיירס לוקח את הכניסה ואת הזריקה ועושה את הנקודות. שחקן אדיר, בחור צעיר, בן 21, 1.92 מטר, קרלטון מיירס, אנפלד עכשיו. נקודה אחת לפזרו, ג'אמצ'י עם הכדור לאנפלד. עכשיו מוטי דניאל, שוב מוטי דניאל לוקח את הכניסה, ולבן מרסר מתקן ועושה את זה. אבן מגיע ל-10, מכבי תל אביב מחזירה לעצמה את היתרון, 80-79. עכשיו מוטי דניאל לוקח את הכניסה, איזה יופי משחק מוטי דניאל במשחק הזה. 83-83, מוטי דניאל עם 22 נקודות. בוני עכשיו. לשתי זריקות במהלך הזה, דקה 42 לסיומו של המשחק הזה, שוויון 83. במעמד הקודם שלו על הקו הוא הפסיד פעמיים, עכשיו הוא עושה את הנקודה השלישית שלו במשחק, 84-83 לזכותה של סקבוליני. אנחנו יכולים לראות את המתח הרב שנמצא הספסל האיטלקי. כאמור אמרנו שלמכבי תל אביב המשחק הזה לא קובע, לעומת זאת לאיטלקים יש בשבוע הבא משחק קשה מאוד בצרפת נגד לימוז', הם רוצים לסיים במקום הראשון או השני את הבית כדי להימנע ממשחק נגד ריאל מדריד במשחקי ההצלבה. עכשיו קורן עמישה, דקה וחצי לסיומו של המשחק הזה, דויד אנקרם ל-3. כמה תפקול הוא הוציא עכשיו בשמחה שלו בדרך חזרה אל ההגנה. 86-85 לזכות מכבי תל אביב, סל 3 של אנקרם, נקודות ראשונות שלו במחצית השנייה, יש לו 15 נקודות עכשיו לדויד אנקרם. דקה 14 לסיומו של המשחק הזה. עכשיו קרלטון, וזהו זמפוליני, זורק ל-3, כדור חוזר, לבן מרסר לוקח אותו. איזה יופי משחק לבן מרסר, הרי של בוני. במצבים האלה לא הרבה שחקנים עושים את זה. דויד אנקרם לוקח זריקה קשה, שוב זריקה קשה, אבל עושה את הנקודות. דויד אנקרם, 5 נקודות רצופות בזמן מכריע, זריקות קשות. 88-87, 17 שניות.
אין סל ווקמן, אבל יש עבירה. יתרון נקודה אחת למכבי תל אביב, 88-87. 16 שניות אומר השעון. ווקמן עד עכשיו עם 16 נקודות במשחק הזה. שוויון 88. ווקמן זה בדיוק האיש שפזרו הייתה רוצה עכשיו לראות על הקו. מנוסה, רגוע. אחת לזכותה של פזרו, 89-88. עכשיו 16 שניות, צריך להוציא את הכדור ויש להם קשיים למכבי. יש להם קשיים בלהוציא את הכדור. דרך על הקו. הוא דרך על הקו, הכדור של מכבי תל אביב, יש להם 15 שניות. 89-88, וראית את מכבי נכנס ללחץ גדול מאוד בהוצאת החוץ הזאת. לחץ גדול מאוד, מאייר סכן דרך על הקו, אבל הספסל האיטלקי זוהם וכועס, הוא טוען שלבן מרסר החזיק את הכדור 5 שניות, דבר שאיננו מותר בכדורסל ודורש כדור עובר, אבל כמובן שזו החלטה של השופטים. עכשיו והשעון רץ, הכדור אצל אנגרם. מי לוקח את הזריקה האחרונה במשחק? אנגרם, מוקדם מדי. זה פשוט מוקדם מדי. היה לו המון זמן, יש עוד 5 שניות עכשיו. הנה, אפילו פזרו תספיק לעשות צהל, בטח. 91-89, היא התוצאה לזכותה של פזרו. 91-88, סליחה, לזכותה של פזרו. ודייביד אנגרם עשה שגיאה במהלך הזה, היה לו מספיק זמן כדי לבנות לעצמו זריקה יותר נוחה או למישהו מהחברים שלו, נכון יורם? אכן כך אורי, דייביד אנגרם, ואנחנו נוכל לראות את זה בהילוך חוזר, נשאר המון זמן, תראה איזה זריקה קשה, הוא לוקח זריקה של 3 נקודות, בו בזמן שמכבי תל אביב הייתה יכולה להסתפק בזריקה של 2 נקודות למטה, למכבי יש יתרון, כרגע היו על המגרש קינג ומרסר, אפשר היה לחפש את הכדור פנימה, או לדורון ג'אנצ'י, היה הרבה מאוד זמן, הוא לקח כדור קשה מאוד. כן, ועובדה, גם לפזרו נשאר עוד זמן לעשות צהל מן הצד השני. בסופו של דבר, 91-88, לזכותה של סקבוליני פזרו, הפסד שביעי רצוף למכבי תל אביב בגביע אירופה. בואו נעשה קצת סדר ברשימות הקולעים. דניאל עם 22, ג'אמצ'י עם 19, אנקרם עם 17, אמישה 14 ומרסר 11 במכבי. מיירס, פיט מיירס עם 27, גיבור המשחק של פזרו. ווקמן גדול בדקות האחרונות עם 18 נקודות. וקרלטון מיירס עם 15 הובילו את שחקני פזרו. טוב, דיברו הרבה על אנקרם, ונדמה לי שהמשחק הזה מאוד מאוד מאפיין את מה שהוא עושה. לוקח זריקות קשות, לפעמים זה הולך, אבל מפסיד בסופו של דבר את המשחק בחוסר אחריות. כן, דייביד אנקרם לדעתי הפסיד היום את המשחק. מכבי תל אביב שיחקו במחצית השנייה בצורה טובה מאוד, במיוחד בהגנה. הייתה להם הזדמנות ב-20-25 שניות האחרונות לנצח את המשחק, הם היו ביתרון ודייביד אנקרם לקח זריקה מאוד קשה שהיא בלתי מובנת לי, כיצד שחקן כדורסל יכול לסיים משחק בצורה כזו. זהו, עד כאן, מכבי תל אביב עם עוד הפסד, הפסד שביעי כמו שאמרנו ברציפות, 91-88 לפזרו. אני אומר תודה רבה ליורם חרוש ואני אורי לוי שמסיים את השידור מאחל...